שלום לכם, אנחנו מתכבדים לפתוח את ישיבת בית הלורדים. ושלום ללורדים המתארחים איתנו כאן, חברי הכנסת לשעבר, שלום ליושב ראש הכנסת לשעבר דן תיכון, הלורד דן תיכון, שלום ללורד אליקים העצני וללורד אורי אבנרי. ובשבילך הרעיון של בית הלורדים זה לא משהו חדש. לא, זאת הצעת החוק הראשונה שהגשתי כשנבחרתי לכנסת ב-1965, להקים בית שני. וקראת לו בית הלורדים? לא, אבל בעיתונות קראו לו בית הלורדים. רצה שנתחתן מכל וכל. בית שני שהיה מבקר את חוקי הכנסת, מעכב אותם, דוחה אותם, מחזיר אותם לכנסת, ולמעשה עושה אותם הדברים שהיום בית המשפט העליון עושה, ועל כך הוויכוח. אז אנחנו כאן הקמנו את בית הלורדים, ובמסגרתו באמת נעשה חלק מהפעולות שאתה כרגע דיברת עליהם, אבל לפני שאנחנו נתחיל בדיון שלנו, הייתי רוצה מכם, כחברי בית הלורדים, אולי תגובה או מה על בית הלורדים, על הרשות הזאת לעשות, מול כתב אישום חמור ביותר שהוגש נגד נשיא המדינה, דן תיכון, אולי כיושב ראש לשעבר. זה יום עצוב, אני הייתי ממלא מקום של נשיא המדינה, וגם קודמו של הנשיא הנוכחי גמר לא הכי טוב, בלשון המעטה אני רוצה גם להיות זהיר. ליוויתי אותו בימיו האחרונים בבית הנשיא והצטערתי על מה שקרה לו. אני מצטער שבעתיים על מה שקורה לנשיא הנוכחי. יש לי פעולה פרלמנטרית חוקתית שצריך לנקוט עכשיו? אתה היית נוקט עכשיו? לא נהוג מדיחים, מה שנקרא אימפיצ'מנט לנשיא, אבל הוא מצפים ממנו שיסיק את המסקנות ויצא לחופשה לפחות. אתה היית נוקט צעדים? בלתי פורמלי, מפני שפורמלית אין שום סמכויות. אני חושב שצריך... הכנסת יכולה להדיח. אבל גם בית הלורדים יכולה להדיח. אבל ההדחה היא לא הבעיה. הבעיה היא המשפט. אני מתאר לעצמי לרגע בבלהות 10 נשים שמופיעות ונחקרות שתי וערב על כל מה שהדמיון רק יכול להמציא. כתב האישום על 4 נשים, שזה מספיק גם. או 4. כן. וזה יהיה ממושך מאוד. ומדינת ישראל תיסחב בבוץ בצורה שאין כדוגמתה. לכן, מה שאני הייתי חושב לעשות, כמו שקרה באמריקה עם ניקסון, אילו אפשר היה לשכנע את הנשיא, להפסיק את המשחקים, להודות, להתנצל בפומבי בפני הקורבנות שלו, ולגרום לכך שתינתן חנינה, ולא יהיה משפט. אותו נשיא, הוא יכול לתת עצמו חנינה, כי הוא עדיין לא, נשיא. לא, נשיא, לא, אבל לא, הוא מתפטר, ברור, אז יהיה מישהו אחר, אחר שייתן את החנינה למען אתה המדינה. אתה היית נוקט צעדים מעשיים עכשיו, ולא מחכה להחלטה או ליוזמה שלו? כאזרח, הנשיא חף מפשע עד שהורשע בדין. כאיש ציבור הוא צריך להתפטר מיד, סופית. וכבית לורדים, וכמחושות מחוקקת, צריך לנקוט צעדים? כל הצעדים האפשריים, אם לא צריכים לשנות את החוק. אוקיי, רבותיי, אז זה פחות או יותר דעתכם בנושא הזה. אני בכוונה קבעתי 90 חברי כנסת להדחת נשיא. חשבתי שזה הליך שאסור שיהיה לנו כמותו, ולכן יהיה קשה לעלות על הנשיא, ואני חושב שזה היה די שקול כשנקבע רוב מסיבי להדחת הנשיא. אוקיי, רבותיי, הבנו את הנושא הזה. עכשיו בואו נעבור בעצם לחלק, אחד החלקים המרכזיים בדיון שלנו, הנאום, הנאום. אורי אבנרי, הנאום שלך, בשם מי, למען מי ועל מה? בשם יושב ראש הכנסת. יושב ראש הכנסת, הנוכחי, הנוכחית, השעבר, יושבי ראש הכנסת לדורותיהם. לדורותיהם. יש לך דקה, בבקשה. בשעה זאת מתקיים בהרצליה כנס של שועי המדינה ועשיריה. ראשי המדינה, ראש הממשלה, שרים וחברי כנסת רבים, מופיעים בפני הכנס הזה ומוסרים נאומים פרוגרמטיים על תוכניותיהם ופעולותיהם. אני חושב שזוהי שערוריה, ועלבון לכנסת. לא ייתכן שאנשים, ראשי המדינה, את הנאומים החשובים שלהם יישאו בכנס פרטי ולא בפני מליאת הכנסת. ועלבון לכנסת, לא יעלה על הדעת דבר כזה בבריטניה,
טוני בלר יופיע בכנס פרטי וימסור הצהרה מדינית ראשונה במעלה. אני חושב שזה צריך לתת מזון למחשבה לחברי הכנסת. הכנסת חייבת לשנות את עצמה מן היסוד, להחזיר לעצמה את הכבוד כדי שיהיה אפשר להופיע בפניה. תודה רבה על הנאום הזה, להחזיר את הכבוד לכנסת. טוב, אורי אבנרי. דן תיכון, הנאום שלך. של מי הוא לכלפי לא סוד שאני הפכתי להיות יושב ראש כנסת בלית ברירה. החלום שלי היה להיות שר האוצר במדינת ישראל. שר האוצר דן תיכון, שר האוצר של בית הלורדים. אנא פעד, דבריך דקה. וכאן אני רוצה לספר סיפור איך אני הייתי נוהג. רבים שואלים אותי בימים אלה, תגיד איך התפתח ענף ההייטק במדינת ישראל? ואני אומר שקרה כאן דבר מאוד מעניין. ההייטק הפך להיות ענף מוביל בכלכלה הישראלית, ולו רק משום שאף אחד מבין השרים לא שם לב להליך הזה שאפשר לו לפרוץ קדימה. זאת אומרת, הממשלה לא הפריעה, הרגולטורים, הפקידים הבכירים לא התערבו, ולכן נתנו לאנשים לרוץ קדימה, והם רצו כמו סוסים פראים לתפארת מדינת ישראל. כך אני הייתי נוהג, כך אני הייתי מציע הצעה. אל תתערבו, תנו למשק לעשות את שלו, הוא יודע יותר טוב מכל אחד אחר. לא להפריע, קורא שר האוצר דן תיכון. אליקים העסני, הנאום שלך, של מי הוא? של ראש הממשלה. ראש הממשלה, בבקשה, דקה. עתידני, אחרי שחלילה ייפלו הטילים מהדגם החדש על קריית גת ועל אשדוד, יופיע ראש הממשלה בכנסת ויודיע שנוכח מסקנות ועדת וינוגרד שביקרה קשות את הממשלה על אי הפעלת פעולה קרקעית, נפתחת פעולה קרקעית רחבה ברצועת עזה לחיסול בעיית הטילים, לפיקוח על ציר פילדלפי ולבניין מחדש של 21 היישובים שחרבו לשווא, וכן לבנייה מיד של 4 היישובים בשומרון כדי לחסוך מיושבי המרכז את הקטסטרופה שצפויה להם חלילה אם היישובים יחרבו והצבא יצא. וראש הממשלה יאמר, האחדות היא מסביב לחיים ולביטחון. אתה היית קורא לו קריאת ביניים לנאום הזה? אחרי כל משפט, לפחות. לפחות אין לי קריאת ביניים אחת? כן, כל מה שאליקים העסני יאמר, אני חושב בדיוק ההפך. זה ברור. וביום שחבר, הלורד, אבנרי יסכים איתי, אני אתחיל לפשפש במעשיי. אבל היה לכם חברים שיתוף פעולה במסגרת תשובת המתנדבים, אם אני זוכר נכון, בתחילת שנות ה-50. זה כבר נושא אחר שנוכל פעם לחזור אליו. אבל עכשיו אנחנו עוברים לקטע אחר, ופה אנחנו מזמנים אלינו את אחד משרי הממשלה. היום אתם תבצעו את השימוע לשר יצחק כהן. שלום לשר יצחק כהן. שלום וברכה. ברוך בואך אל בית הלורדים, הופעה הראשונה שלך לפני המוסד הזה. ברוכים הנמצאים. ואנחנו מיד נפנה לחברי בית הלורדים כדי שיוכלו לשאול אותך את השאלות. אז תרשה לי איזו ברכה קטנה ללורדים. בבקשה. עוד ינובון בסביבה, דשנים ועננים יהיו. אני חושב כולנו נחזור על הברכה הזאת. דן תיכון, בבקשה, ראשון. שלום תלמידי השר. שלום מורי ורבי. תראה, הממשלה הזו הגיעה לסוף דרכה. בעצם היא איבדה את אמון הציבור. היא חיה מכוח ההנשמה המלאכותית שהיא מקבלת על ידי אנשים בבית הזה. אתה זוכר שאני פעם אמרתי, בעת שהממשלה נפלה והכנסת התפזרה, פריירים, הרי חצי לא יחזרו לכאן. אתה זוכר את זה, זה היה ב-99. עכשיו אנחנו עומדים באותו מצב. בעצם הממשלה חיה מכוח העובדה שמחצית חברי הכנסת יודעים שהם לא יחזרו לכנסת הבאה. מה דעתך, האם ראש הממשלה צריך להסיק את המסקנות ובמהרה? תראה דן, אני כמוך יודע שקיצור קדנציות של כנסת וממשלה
לא תורם לחוסנה של מדינת ישראל. וקדנציה של 4 שנים זה קדנציית מינימום, בכדי ששר וממשלה יוכלו להנהיג וגם להתוות... אבל בכל זאת עברנו משבר. גם להתוות תוכניות עתידיות ולקדם אותן, לפתח אותן אחרת, אנחנו נעבור ממשבר למשבר למשבר. אסור ששרים וממשלה תחיה בקדנציה שפעם התחילה 4 שנים, עברה 3 שנים, 2 שנים, עכשיו זה אפילו לא גומרת את 2 שנים. דבר כזה פוגע קשות בחוסנה של מדינת ישראל, ואם הבוחר הלך לבחירות לפני פחות משנה, אפשר לחשוב שניתן לעשות אחרת, ולא לפרק ממשלות וכנסות. אחר כך כל חודש יהיה לך ממשלה, אז מה יהיה? לאן המדינה הזאת הולך? סך הכל מדינה היא בת 60, והמצב הזה מאוד מאוד מסוכן לחוסנה של המדינה. אוקיי, קיבלנו את התשובה. אליקים העצני, שאלתך לשר. כבוד השר, לפני מספר ימים התפרסם במעריב, בעמוד הראשון, כותרת ראשית, ששרת החוץ מינתה ועדה בין משרדית לתכנן את מה שהיא קוראת ההתכנסות הבאה. דהיינו גירוש של בערך פי 10 ויותר ממספר המגורשים של הקיץ שעבר. ופינוי, ורוב שטח ההר. מה עמדת, שתי שאלות, מה עמדת המפלגה שלכם בנידון? אומרים שחוגי ראש הממשלה כאילו מתנערים מזה או לא יודעים, האם מתכוונת מפלגתכם לדרוש מראש הממשלה נקיטת עמדה ברורה בנידון? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אם חלילה ייווצר אי פעם רוב בממשלה לגירוש כזה, האם ש"ס תעזוב את הממשלה? שלום אליקים, מה שלומך? תודה רבה. ברוך השם. אז קודם כל אני שמעתי... שמעתי דברים אחרים, הייתי שרת החוץ ציפי לבני, שמעתי שהיא היום מודעה שההתנתקות הייתה טעות קשה מאוד, שלא רק לא השיגה שום דבר, אלא גם מדינת ישראל איבדה נכסים אסטרטגיים, שאכלה במשא ומתן להשיג הרבה יותר מאשר המהלך ההזוי הזה, שהוא די טרגי לגבי עתידה של מדינת ישראל. אז אני שמעתי דברים אחרים עליה, וטוב שהיא מודה, מכיוון שהיא תמכה בהתנתקות, היא גם דבררה אותה מעל כל במה בזמנו ששרון הוביל את המהלך הזה. היום לדבר על מהלך דומה, אני חושב שהיא בעצמה לא מאמינה בזה, ו... אבל היא בינתיים לוקטת צעדים, היא בינתיים הקימה צוות, בינתיים בודקת. להקים אולי צוות. אולי בעתיד, להקים שכן, צוות. זה כן יתאפשר. אני לא יודע אם הקימה צוות, אבל להקים צוות זה מקסימום מהלך דקלרטיבי, שאני לא יודע מה יהיה תוצאה. אולי הצוות שתקים, היא אומר לה... שס, הייתי מעצם ביקש לדעת את עמדת שס. אני אגיע, זה החלק השני. אני בטוח שהצוות שתקים, אני מניח שכולם יהיו בעלי יושר אינטלקטואלי, יבואו יאמרו לה, תראה, יש לנו לקחים חמורים מאוד ממהלך ההתנתקות ברצועת עזה, ויניחו על שולחנה מסקנות אחרות לגמרי, שיניעו אותם ממהלכים דומים, זה כזה אסור שיקרה. עמדת שס הייתה ברורה בזמן ההתנתקות. אגב, שס היא תנועה יונית, תנועה של שלום, וככה לא עושים שלום, ככה מחרחרים מלחמה. אבל אז הייתם באופוזיציה. לא משנה, גם היינו קואליציה, היינו מביאים את עמדתנו בצורה הכי ברורה. עמדת שס עמדה ברורה, והיא הובאה מעל כל, בכל הזדמנות במהלך ההתנתקות, וגם כמובן ש... על נושא כזה תפילו ממשלה? על נושא כזה, זה נושא חמור מאוד, זה לא נושא קל. אני חושב שיהיה חייב להיות מונח על שולחנם של מועצת החכמים. ולאור לקחים והדברים שהברורים שנאמרו בעבר, אין לי ספק מה תהיה התשובה. אוקיי, אני חושב שאנחנו הבנו את התשובה. אורי אומרי, שאלתך לשר. כמעט אותה שאלה, רק להפך. כשקמה ש"ס, התעוררו תקוות רבות מאוד במחנה השלום. במשך הרי שנים חשבו שהציבור המזרחי יהיה המתווך, הגשר, בין ישראל והעולם הערבי. מאות בשנים הציבור היהודי במרוקו, בתוניסיה, במצרים, בארצות אחרות חיו... גם בלוב. חיו בלוב, חיו בשלום עם הציבור המוסלמי ותרמו. זו התרבות המוסלמית. ש"ס כשהיא קמה נראתה כמפלגה יונית. אני אז ראיינתי ארוכות את חבר הכנסת לשעבר אריה דרעי. יצאתי ברושם מוחלט שהוא יונה
ומופלגת. אנחנו זוכרים את הדברים של הרב עובדיה יוסף, על ממשלת שמיר, ממשלת דמים. בדיוק רציתי להזכיר את הרב עובדיה יוסף הלך למצרים, עשה מין עלייה לרגל למצרים, התקבל שם בכבוד מלכים, אמר שהחזרת שטחים היא מותרת. מה קרה לש"ס שהיא כל כך השתנתה? ש"ס לא השתנתה, ש"ס היא עונת שלום, ש"ס היא תנועה שאוהבת שלום ורודפת שלום. אבל המהלך שאריאל שרון עשה בהתנתקות ברצועת עזה, זה היה מהלך אנטי שלום, זה היה מהלך שחיזק את הקיצוניים ומחק לגמרי. לא, אבל ש"ס תהיה שותפה למהלך עתידי של שלום בהסכמה, בהסכם? ש"ס היא תנועה של שלום לא פחות מאבנר, ש"ס היא תנועה שתמיד הובילה מהלכים של שלום, אבל המהלך שהיה ברצועת עזה זה מהלך שדחה את השלום לאופק בלתי ידוע. המהלך הזה הרים את אנשי החמאס, את הג'יהאד האיסלאמי, ומחק למעשה את הכוחות המתונים. היום לאבו מאזן נוקצוץ כנפיים, אין לו שום כוח. מדינת ישראל של שרון הוכיחה לעולם הערבי שבטרור ניתן להשיג את ישראל לעבר גבולות 67, וזה מה שעשה המהלך הזה, הוא לא קירב את השלום, הוא הרחיק את השלום. ולא רק שהרחיק את השלום, הוא גם מחק את הכוחות המתונים שאיתם עוד אפשר לבוא את המשא ומתן. אז בין תנועה של שלום, תנועה עיונית, לבין טירוף מערכות, יש הבדל עצום. אבל רציתי להבין לגבי הסכם עתידי, ש"ס תתמוך בהסכם שכרוך בוויתור על שטחים? אתה הזכרת את פסק ההלכה של הרב עובדיה יוסף, הסכם שלום, שלום אמת, לא אינסטנט, זה לא שלום של... לא שלום שטובם בכל מלחמה וסכנות. והסכם שלום, הפסק של הרב עובדיה יוסף עומד על תילו. השר יצחק כהן, אני הייתי רוצה לשאול אותך גם שאלה, בענייני משרדך, אם הייתי יודע מהו משרדך. תראה, למעשה, יש איזו שמועה שבשלטון הקודם, לכאורה כאילו פירקו את משרד הדתות. משרד הדתות לא פורק, אני לא יודע מתי, זה חידוש שלך, מיכאל. הוא לא פורק, הוא חי וקיים. פורמלית, אמרתי שאין משרד כזה. לא, ישנו, הוא חי וקיים, מעולם הוא לא פורק. מה עם עמרי שרון? הוא יש מפתח עכשיו? היה. בזמנו, עמרי שרון ואנשי המפד"ל, זבולון אורלב, היו בין אלה ש... הובילו את המהלך בכדי למנות, לא משנה, לא נחזור למה שהיה בעבר. אבל המשרד הזה מעולם לא פורק. זאת אומרת, אתה שר הדתות. למעשה כן. אז למה לא קוראים לזה משרד הדתות? זו שאלה טובה, וצריכים לשנות את זה באמת, להחזיר את המילה משרד, המשרד לשירותי דת, לא לקרוא לרשות הארצית לשירותי דת, אלא לקרוא למשמע אמיתי כמו שהיה כל הזמן. אבל תקציב בינתיים אין לך. שר יצחק כהן, אני מודה לך שבאת לבית הלורדים. תודה רבה לך על הדברים ועל התשובות שלך. תיקון קל, יש גם תקציב. ושלא תצטרף אלינו בזמן הקרוב. זה פורום מאוד מכובד. אתה אוהב את הכנסת. זה פורום מאוד מכובד, וחבל, עכשיו שתראו על כמה פרויקטים כלכליים שידענו להוביל יחד איתנו, בתור המורה שלנו. אבל אנחנו נחכה להזדמנות אחרת. תודה רבה לך, שר יצחק כהן. ועכשיו אנחנו לקטע הבריטי שלנו, לשי יקיר שמביא לנו, איש דווקא חוץ שלנו, שמביא לנו מה קורה בבית הלורדים המקביל לנו בבריטניה. שלום שי. שלום מיכאל. היום בבית הלורדים דיונים על סמים והימורים. בשנים האחרונות הממשלה הבריטית נוקטת במדיניות של הקלות בעונשים כלפי סוחרי סמים קלים. בבית הלורדים לקחו את זה צעד אחד קדימה, ומייעצים לממשלה הבריטית לפנות למקור. לורד אורד סווינפורד. Could you please say what consideration Her Majesty's government has given to purchasing the harvest of opium from Afghanistan and using it for medicinal purposes in this country? Would it not help to reduce the drug problem in this country if we and other states were to buy up the poppy crop in Afghanistan for legal use? Well, my lords, we do take action to deal with the problems at the source of the output of drugs like heroin, but of course the noble lord is right, we can always do more, we should always do more. מעניין מאיפה קונים את היבול השנתי של הפרק, אולי באיבי. עכשיו נמשיך, בשבוע שעבר דנו בבעיית ההתמכרות להימורים, וכמו תמיד נציג הממשלה היה צריך להתמודד עם שאלות נוקבות של הלורדים. הנה דוגמה. My lords, in my compulsive gambling youth, bookmakers thought that behaving in a socially responsible way was to get me to bet as much as possible, as often as possible. זה הכל להפעם, מיכאל. תודה
תודה לשי, כן, דן תיכון. למדתי באוניברסיטה, היה לי מרצה שהיה לורד, הלורד אדווין סמואל, בנו של הנציב העליון הראשון. ואני אף פעם לא הבנתי איך הוא נמצא בירושלים ומלמד אותי, והוא חבר בית הלורדי. כנראה שהחוקים הם שם אחרים, בכל עד שם הוא דאג. אני חושב שהוא היה נוסע. היה נוסע, מסמסטר לסמסטר. הוא היה נוסע, כן. הנוכחות לא חובה אולי שם, כמו אצלנו שיש נוכחות מלאה תמיד, בבית הלורדים לפחות. אלקים העצמי, החוק שלך, החוק שאולי הכנסת אף פעם לא קיבלה, אולי גם אף פעם לא תקבל, ואתה היית מאוד רוצה לראות בספר החוקים. זה החלום, החלום שלי. נשמע. זה חוק הדמוקרטיה בשידור הציבורי. חופש, הביטוי, שוויון, איזון בשידור הציבורי. דהיינו. אין דבר כזה? אין, לא קיים? היום יש דיקטטורה טוטלית של צד אחד. ובכן, כל מגיש, כל מנחה תוכנית, כל עורך תוכנית, חייב באיזון גמור בין ימין לשמאל. זאת אומרת, מרואיינים שמוזמנים, מומחים, מתווכחים, פוליטיקאים, ימין ושמאל, שוויון גמור. מי שאומר שזה קיים היום, הוא הוזה. הרכבת פאנלים, קבוצות דיון, חצי-חצי. לא עלה תאנה אחד מהימין, וכל היתר, לא רוצה להגיד מה שעלה תאנה מחצה. מה יהיה עם המרכז? אתה לא נותן ביטוי למרכז. בבקשה, מרכז. עכשיו, הועיל והמגישים והמנחים רובם פוליטיים, אז יתחלפו. פעם יהיה ימין, פעם שמאל. גם השפה תהיה... וכל זה אתה רוצה לקבוע בחקיקה. רגע, והחקיקה תפקח על זה. יהיה גוף מפקח, בפניו אפשר יהיה להביא תלונות, והיא תהיה לוועדה הזאת סמכות להדיח, לפטר, להשעות שדרנים מי שמפר את הדבר הזה. גם השפה. אתה היית מסכים לחוק? כנראה שאלקים עצני ואני רואים שתי טלוויזיות שונות וחיים בשתי ארצות שונות. השמאל האמיתי מוחרם לחלוטין בכל ערוצי השידור. אני עצמי לא הופעתי, אני חושב, 5 שנים בטלוויזיה בעניין פוליטי. זה הפסד שלנו. בעניין פוליטי. אני מוכרח לומר לך שזה הפסד של כולם. אני מרשה לעצמי קריאת ביניים. אני מסכים להערה הזאת. כלומר שבאמת השידור ישקף את כל הצדדים. וההערה האישית לגביו נכונה. דן תיכון, מה אתה אומר? אני מוכרח לומר לך. אני הרי, יש לי 10,000 שעות מליאה. והייתי נכנס למליאה ושומע כמעט את כל הנואמים ללא יוצא מן הכלל. והיו נואמים שלא הסכמתי להשקפת עולם. ופעם אמרתי, אני אינני מסכים עם אף מילה שהנואם אומר, אבל אני אהרג על זכותו לומר אותה מעל הדוכן הזה. והזכות הזאת לא קיימת היום. ואני חושב שלא שומרים על הזכות הזאת. אתם מסכים שהשידור הזה היום הוא עד כדי כך חוטא לחובת האיזון, לחובת האובייקטיביות. אז אני מניח שאם נעבור להצבעה, יכול להיות שפה רשות השידור וכל ה... שידור הציבורי יצטרך לסדד מערכות. נעבור להצבעה. מי בעד הצעת החוק של אלקים העצני? ירים את ידו. פה אחד, התקבלה הצעת החוק. השידור הציבורי, שים לב, מאחוריך. בית הלורדים מאחוריך. אורי אבנרי, החוק שלך. איזה חוק אתה היית רוצה לראות? החוק שאני מציע הוא חוק הקו הירוק 2007. אחד. הקו שהיה קיים ב-4 ביוני 1967, להלן הקו הירוק, הוא גבול מדינת ישראל. הקו הירוק יצוין בכל מפה הנתפסת במדינת ישראל. הכיבוש של כל השטחים המצויים מעבר לקו הירוק הסתיים ב-6 ביוני 2007, יום השנה ה-40 של תחילתו. אזרחי המדינה החיים מעבר לקו הירוק והמבקשים לחזור אליה, יוחזרו במהלך מסודר ויפרצו עד ידי המדינה. חוק הקו הירוק של אורי אבנרי, רבותיי, מי שרוצה להעיר? אני רוצה להעיר הערה אחת שאני שמתי לב בסעיף האחרון של ההצעה הזאת, שהלורד אבנרי איננו מציע הוצאה בכוח, גירוש בכוח של היהודים הגרים מהקו הירוק. מי שלא מקיים את החוק... לא, זה כדאי גם לברר אצלו.
מפני שאחרת הייתי מאשים אותו בגזענות ובביצוע טיהור אתני. אבל אני מציין לשבחו שזה הוא לא הציע. כלומר, אם אני ארצה להישאר בארץ ישראל, כאשר מדינת ישראל יורדת ממנה, איש לא ימנע בעדי. החוק, אתה מסכים? זה תלוי בממשלה שתקום בשטחים ההם. זאת אומרת, תקום ממשלה פלסטינית, ואם אלקים עצני יסתדר איתה, ויהיה מוכן לקבל את חוקיה ולשלם את מיסיה, שהם יהיו ודאי הרבה פחות מהמיסים במדינת ישראל, אז בבקשה. אתה לשון המאזניים, נראה לי כך. אני מוכרח לספר לך משהו. אורי אבנרי לא שמע את זה ממני. אני הצבעתי בפעם הראשונה לכנסת בעבור אורי אבנרי, כי חשבתי שהוא חייב לשבת בכנסת ולהשמיע את דעותיו, גם אם אני לא הסכמתי לדעות שלו. ולכן אני עומד על כך שיגיש את ההצעה שלו, אני אצביע נגד, אבל נחיה ביחד. בואו נצביע, מי בעד הצעת החוק של אורי אבנרי ירים את ידו? אחד, מי נגד? אחד. ואני נמנע, אתה נמנע, הצעת החוק לא התקבלה. הצעת החוק לא התקבלה, זה בהזדמנות אחרי אדם תיכון, במהירות הצעת החוק שלך. הצעת החוק שלי היא הצעת החוק שלא תוגש לעולם, אני ליברל. אני חושב שמה שנעשה כאן בתחום החקיקה זה טירוף. חברי הכנסת חושבים שאנחנו חיים באיזה מדינה אפריקאית מפגרת, והם כל הזמן מנסים לחוקק חוקים שאיש לא צריך אותם. החוק שאני הייתי... הצהרות חוק בשביל. החוק שאני הייתי מחוקק זה אותו חוק שהצלחתי להעביר אותו, זה חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שערוריה ונפל, לא לדבר הזה. אתה מתחרט על החוק הזה? אני מתחרט על החוק, הוא עוות, חייבים לתקן אותו, ולכנסת הזו אין אומץ ואו יכולת להתמודד עם הנושא הזה. חוק כבד, ביטול ביטוח בריאות ממלכתי. ביטול בתיקונו. סליחה, באיזה כיוון? לא מובן. כך שכל אזרחי מדינת ישראל יהיו מבוטחים, כפי שאני חשבתי בעת שהגשתי את החוק המקורי. אז על מה נצביע עכשיו? בדיוק. לא נצביע על כך שמה שצריך לעשות... נצביע על זה שהמצב לא טוב וצריכים לשנות אותו מבחינת החקיקה בכנסת. אנחנו קוראים לכנסת, אולי נעשה את זה לא בצורה של הצעת חוק, אלא בצורה של סיכום הדיון, קוראים לכנסת לשפר את החקיקה שלה. אני לא מצטרף לקריאה. אתה לא מצטרף. אני נמנע, ושאני לא ברור לי, לא ברור לי מה התיקון. גם אני נמנע. אז אנחנו נוותר על ההצבעה, ונשאיר את זה בתור... משאלה. משאלה. ובכל אופן... סיכום בעל פה של היושב. סיכום בעל פה של... אוקיי, אז סיכמנו את הדרך בצורה כזאת. רבותיי, צריך בית לורדים במדינת ישראל? מילה אחת. בהחלט כן. אתה אומר שכן, אתה ודאי. בהחלט כן. אתה הצעת אדם יותר, אתה חושב, לא צריך בית לורדים, מה שיש בכנסת, זאת אומרת, מספיק בזה. יותר מדי. אלקים העצמי. לא. אין צורך, אבל בכל אופן... חבל לכסף. אבל בכל אופן, אתם באתם והתארחתם כאן בבית הלורדים שלנו, של ערוץ הכנסת. תודה רבה לכם שהייתם, תודה לאורי אבנרי, דן תיכון, אלקים העצמי, הלורדים הנכבדים שהיו איתנו. עד כאן בית הלורדים, בית לורדים, ישיבה נוספת של בית הלורדים, בשבוע הבא. עד כאן.